אותם, אוקיי? לא רצית אבל לעשות בדיחות לפני התוצאות? אמרתי, אין לי הרבה בדיחות, משמע אין לי בדיחות. אין לי, אין לי. היה לי אתמול משהו שכתבתי. יש לי בדיחה אחת. איך יודעים שגם הערבים במדינת היהודים הפכו להיות יהודים? איך? גם להם יש שלוש מפלגות. נחמד, נחמד. זה one liner קלאסי. כן. האמת שאני חפש, היה לי איזה בדיחה אחת שאולי אמרתי, אולי תאהב. עזוב, לא דחוף לנו. אולי, אני יכול להגיד אותה. לפעמים, תשמע, מהחיים שלי באוסטרליה אני יודע שמאוד מסוכן. אוקיי, אתה רואה כבישים מסוכנים ממש בתוך הבית, היה לנו כמה כבישים בבית. באמת, אני אומר, היה לנו זה שניים, שלושה אחי בגודל הראש שלך. אוקיי. כן, לפעמים גם רואים נחשים ענקיים. לא משנה כמה, אבל אתה יודע, לא משנה כמה הם גדולים, הם לא קרובים אפילו לגודל של השטויות שדוחפים לנו בבחירות. אוקיי. זה קלאסי. זה כזה, כן. כן, אני מבין. כן, קיצור במדגמים... רגע, קח אותי מחייך לבדיחה הזאת, קח אותי מחייך לבדיחה. תודה. במדגם...